פרי חכם, אגרות קודש. אנחנו באיגרת ט"ז שקראנו לה ישראל, הקדוש ברוך הוא והתורה אחד הם. אנחנו בחלק שלישי בעמוד ס"ה, קטע שמתחיל במילים אמנם מה שזוכה. אמנם מה שזוכה יותר ללכת בכל דרכי השם יתברך, שהוא סוד תרי"ג אורחין דאורייתא, השווים להיות שמותיו של הקדוש ברוך הוא ממש, אז מתגדלת קומתה של הנשמה בשיעור השמות האלו שהשיגה. כי להשיג שם זה אומר להשיג את החיסרון הפרטי של אותו חלק שבונה את הכלל. אמרנו שהתרבות הכוח הרוחני, דהיינו התגלות או המסוגלות להשיג את שמותיו של הקדוש ברוך הוא, הם באים דווקא באמצעות הגוף ולא באמצעות הנשמה. זאת אומרת, כדי שהנשמה תשיג את האור הרוחני, שתשיג את שמותיו, צריך גוף. למה גוף? כי הגוף מחלק, והחלוקה נותנת את האפשרות לקבל את ההערה. אמרנו פה עלייה וקוץ בה. מצד אחד יוצרת חלוקה ופירוט, מצד שני, בזכות הפירוט שיוצר הגוף, בזכות הפירוט שיוצר הירידה לפרטים, לגסות, לרצון לקבל, בזכות זה גם אפשר להשיג את שמותיו ולקבל את ההערה שראויה לה הנשמה. לכן הגופניות היא חשובה. פה אומר לנו שקומתה מתגדלת בשיעור השמות האלו שהשיגה. וזה סוד שהקדוש ברוך הוא מנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות. פירוש, הנשמה נכללת מבית צדיקים. צדיק עליון וצדיק תחתון. מהו צדיק? אם הוא מנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות, משמע שבמקום הגוף שצריכה להתקבל ההערה, דהיינו גילוי שמותיו, אז הגוף, שזה מקום גילוי שמותיו, מתחלק לשניים, לצדיק עליון וצדיק תחתון, על דרך התחלקות הגוף, מטבור ולמעלה ומטבור ולמטה. והיא, הנשמה, זוכה בזה לתורה שבכתב ותורה שבעל פה, שהם שני פעמים בגימטריה, שהם שני פעמים שי, שבגימטריה כתר או תרח. שוב סוד תרי"ג מצוות דאורייתא ושבע מצוות דרבנן. אז מה זה כתר? כתר הם תרי"ג מצוות ועוד שבע מצוות דרבנן. משמע שהמצוות שהם כתר מצוות, הם מתארים את הפרטים שיש בכלל. הכתר הוא כלל. והרמ"ח איברים ושס"ה גידים, שהם ביחד תרי"ג, מתארים את הפרטים שנמצאים בתוך הכלל. משמע שאם אמרנו שרק באמצעות הגוף מסוגל להשיג שמותיו של הקדוש ברוך הוא,
משהו משהו, רק בעזרת פירוט המצווה הכללית של ואהבת לרעך כמוך. שהיא תהיה על ידי כתר מצוות, תרח מצוות, רמח מצוות עשה, ושסה מצוות לא תעשה, שהם בית בחינות צדיקים, צדיק עליון וצדיק תחתון, למעלה מטבור ולמטה מטבור. רק אז אפשר לגלות שמותיו של הקדוש ברוך הוא. ובלי לגלות שמותיו, לא נשיג את הדבר הרוחני השלם. וזה נקרא תרי"ג אורחין דאורייתא. למה צריך כל כך הרבה מצוות? כי זה בדיוק המידה שמגלה את האור של הבורא בפרטים שנצרכים בשביל לתפוס את הכלל בצורה הטובה ביותר. לא יותר ולא פחות. לא תוסיף ולא תגרע. וזה שכתוב בעץ חיים שלא נבראו העולמות אלא לגלות שמותיו של הקדוש ברוך הוא. עיין שם היטב ותבין. ואינך רואה, כיוון שירדה הנשמה להתלבש בחומר המתונף הזה, לא יכלה עוד לשוב הוא להידבק בשורשה. בבחינת עולמה עצמה, כמו שהייתה בשורשה קודם ביתה לעולם הזה. מכיוון שהיא באה רק, נמצאת פה רק כנקודה, והיא צריכה להגדיל את הנקודה הזאת, להגדיל את קומתה תרח פעמים, כתר פעמים, כמו שהייתה מלפנים בשורש. כי בשורש היא כתר, צריכה להיות גם בגוף כתר. והגוף הוא פירוט. משמע שחייבת להסיק את כל הפרטים בגוף, כמו שהיו בשורש, בראש. שהוא זאת כל השלמות. כל הנרל חי עד היחידה. שעל כן נקראת היחידה בשם כתר, כדי לרמז על מספר תרח הנעל. אז תרי"ג מצוות פלוס שבע מצוות זה רבנן, יחד זה כתר מצוות שהם פירוט של הכלל. לכן הכלל נקרא כתר, נקרא שורש, נקרא יחידה, והפירוט הוא זה שמגלה. כמובן שחייב שהפירוט לא יהיה פירוט רק שעולה על דעתנו הגופנית, כי דעתנו הגופנית רוצה את הפירוט מצד עצמה. לכן הפירוט חייב להיות פירוט שקשור לכלל. זאת אומרת שאם הפירוט לא קשור לכלל, אז זה פירוט, אבל לא יהיה בו שום אור שמבטא את הכלל. זה לא יהיה לב, זה לא יהיה החוכמה של הראש, של הכלל, שמתפשטת לגופניות. אלא זה יהיה פירוט, אבל פירוט שמפריד ועושה נגף. ולכן הפירוט חייב להיות קשור לכלל. קודם אוספים את כל הפירוט לכלל אחד, לתיבה אחת גדולה, ואז סופרים אותו. סופרים אותו מטעם הכלל, כמו שאספו את מחצית השקל. מה זה שבע? מה זה שבע מצוות לרבנן? זה מצוות שלא מוזכרים בתורה, אלא רק בדרך רמז. כמו למשל פורים וחנוכה. דברים שקרו אחרי זמן שהתורה ציוותה עליהם, אבל בכל מצווה כזו וכזו מדברים חכמנו זיכרונם לברכה
על הרמזים שיש בתורה גם על המצוות האלה. אבל זה עוד מצוות נוספות מהרשומות בתורה. מהרשומות באופן באופן ברור בתורה. קודם שהתגלה הגוף, אחר כך דרכו צריך לקשר אותו לכלל. איפה בא הכיוון של אחרי שיש גילוי הכלל, מהכלל להגיע אל הפרטים? יש תרי"ג גיטין ותרי"ג פיקודין. בהתחלה פועלים כל פרט ופרט ומכוונים אותו לכלל. לאחר מכן, כשכבר יש לי תפיסת הכלל דרך פרטיו, אז אני יכול לפעול את כל אחד מהפרטים דרך ידיעת הכלל, ואז נקרא תרי"ג פיקודין. נראה הלאה. והלכה רואה שסוד תרח שמות הנ"ל של תרי"ג מצוות דאורייתא וזין מצוות דרבנן הם בעצם ה' בחינות של הנשמה, דהיינו נפש רוח נשמה חיה יחידה. כי הכלים של הנרל חי של הנשמה בכל מדרגותיה הם מתארך מצוות הנ"ל, והאורות דנרל חי, שנרל חי זה שמות של אורות המלובשים בכלים, הם עצם אור התורה. זה נקרא נשמת התורה שבכל מצווה ומצווה נמצא, שהתורה וזה שפועל את התורה, שזה הנשמה, שהם מבחינת ישראל, הם אחד. מי זה התורה למדנו? אורחין דאורייתא. דרכי התורה הם כך, והתורה הם דבר אחד. עכשיו צריך לראות שזה גם עם הקדוש ברוך הוא דבר אחד. כי אנחנו למדנו שהקדוש ברוך הוא, שישראל זה הנפשות הפועלות. התורה זה אורחין דאורייתא. הדרכים שבהם צריך ללכת. והקדוש ברוך הוא, הכלל, אחד. נמצא שהתורה ונשמה הם אחד. אבל הקדוש ברוך הוא, הוא סוד אור אינסוף, המלובש באור התורה, שיש בתרח מצוות הנ"ל. והבן זה היטב. קצת קשה שיש פה הגדרה לקדוש ברוך הוא. אולי רוצה לומר, תפיסת הבורא את הקדוש ברוך הוא היא דבר הנעלם כמו האור המולבש בנשמה, שהוא רק דבר אמוני, כי אי אפשר לתפוס את האור. לכן ההגדרה פה היא על דרך מה שאין בית כוחה לתפוס, שזה נקרא אינסוף. לא בלתי מושג, אלא אינסוף. שהוא מלובש באור תורה. גם ראש נקרא אינסוף ביחס לגוף. דהיינו הכלל. שזה סוד שאמרו ז"ל, כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שאם יש לי ראש וגוף, אז הראש הוא הכלל, כמו הקדוש ברוך הוא, כמו אינסוף. והגוף מטבור ולמעלה וטבור ולמטה, על כל תרי"ג איבריו ועוד שבעה איברים הנוספים. דהיינו כל כתר הדרכים שמקשרים בין הגוף לבין הראש, דרכם צריך להתפשט האור מהראש למי שפועל, שהוא הנשמה, שהיא פועלת ומקבלת את אורה דרך הגוף. פירוש שהקדוש ברוך הוא מהכולל. ותרח שמות הם פרטים וחלקים. אשר פרטים אלו הם לפי פסיעות ומדרגות של הנשמה, אשר אינה מקבלת אורה בפעם אחת, זולד בדרך מדרגה לאט לאט בזה אחר זה,
לכן צריכים לזמן, לכן צריכים לפרטים שיהיו זה נדבך על זה, ולא בבת אחת. שלכאורה, אם כל ישראל ערבים זה לזה, היה אפשר לברור הרבה מאוד פרטים, וכל הפרטים, היות וכל אחד כלול מהשאר, היה יכול להשלים את פרטיו, הוא, דוח הערבות. אבל זה לא אפשרי כך. צריך נדבך על נדבך. לכן אי אפשר לברור, למשל, אם המשל של הפירוט בא, בשביל שהרבה פרטים יוכלו לשאת את המסע הגדול, אז אם זה רק היה ריבוי, היו, הבורא היה עושה, שמנשמת אדם הראשון יצאו, נאמר, 100 מיליארד נשמות, וכל 100 מיליארד ביחד היו עושים את העבודה, 70 שנה גומרים את התיקון. שלמה צריך שיטה אלפי שנים? ועוד 1,000 השביעי. התשובה היא, מכיוון שצריך זמן, שיהיה נדבך על נדבך, לאט לאט, בזה אחר זה, שלפני שהוצאנו מהמסעית שרצינו לעלות למעלה את הדברים מבחוץ, אי אפשר להוציא את הדברים מבפנים. כך תיקון האדם, בלי שמתקנים את הדברים החיצוניים קודם, לא הגופנים, או נאמר אחרת, בלי שמתקנים את ההשכלה קודם, אי אפשר לתקן את החיצוניות, את הגופניות. המתבהר לך מכל זה, אשר סוף הנשמה להשיג כל התרח שמות הקדושים וקונה כל קומתה. מה זה השמות הקדושים? שם תרח פעמים בכמות שהייתה מטרם ביאתה, שהשיעור קומתה נראית מתרח מצוות שאור תורה מלובש בהם. והקדוש ברוך הוא בכללות אור התורה. הרי לך מפורש שאורייתא וקודשא בריך הוא וישראל חד הוא ממש, שזו המסקנה. משמע שאם אתה אומר אני רוצה קשר עם הבורא, אבל אני לא רוצה דרך המצוות, אני יש לי דרך מיוחדת, אני בקשר עם הבורא, אני מדליק נר בבית, עושה בורא בורא, בוא אליי, בוא אליי, פרפר נחמד, והוא לא בא. הוא לא יכול לבוא ככה. יש דרך שהבורא יבוא ויתלבש בתוכנו. או אור הבורא. לא על ידי מדיטציה מיוחדת, לא על ידי מוזיקה מיוחדת, אלא יש דרך. מה הדרך? מצוות התורה. ואם דרך המצוות אני לא יכול לקבל את הבורא, את אור הבורא אליי, משמע שהדרכים חסומות, השבילים חסומים, צריכים לפתוח את השבילים האלה. איך פותחים אותם? מקשרים אותם לכלל. בצבא, כשהקנה לא פתוח לגמרי, מעבירים חוטר, דיינו שהחלל יהיה נקי. החלל, האמונה צריכה להיות נקייה. חלל זה אמונה. הניקוי של האורחין האלה הוא ניקוי של האמונה בכל מצווה ומצווה המזדמנת אליך. ואם אינה מזדמנת, אתה חייב לזמן אותה אליך. אז תארו לכם, בן אדם בא להתפלל, נתנו לו מצווה, ועושה אותה כלאחר יד, ובוכה על זה שנתנו לו מצווה. זה כמו שנתנו לבן אדם דרך, נתנו לו כלי לקבל בו את האור, והוא בוכה למה נתנו לו את הכלי הזה. מה יגידו לו מלמעלה? אולי במילים לא יפות, תימאס כבר, אלא מה יגידו לו? טיפש שכמוך, שחל שכמוך, איך נותנים לך את זה ביד ואתה זורק את זה כך? כמו אבא נותן לילד שלו
איזשהו ממתק עם תענוג גדול, והילד לא מבין את זה וזורק את זה לפח. רק תטעם, תאמו, ראו כי טוב השם. תראו שהקדוש ברוך הוא טוב, הוא מתפשט בדרך הזאת ללב האדם. ואם בן אדם אומר, אבל ניסיתי, וזה לא עבד. אומר, זה יפה מאוד מה שאתה אומר, אבל אני כבר שמרתי שבת, לבשתי ציצית, קיימתי את כל התרי"ג מצוות, אפילו שאני לא כהן, עשיתי מצוות של כהן. הכל עשיתי. לא הרגשתי כלום. מה נגיד לו? נגיד לו, תשמע, חז"ל אמרו, יגעת ולא מצאת, אל תאמן. משמע שלא עשית את זה באמונה. מה זה אמונה? לעשות את זה לא כדי שאני אקבל את האור, אלא כי אני רוצה לעשות את רצונו של הבורא, לגלות שמותיו של הבורא בעולם. למה? כי כך רצה הבורא. משמע שלא עשיתי את זה בגלל זה, יש לכלוך בקנה, יש לכלוך באמונה. משמע שאתה צריך לשכלל את אמונתך. והתבונן מאוד בדברים שאינם דרושים, אלא פשט פשוט. אז אמרו חז"ל, הפשט לא אפשוט. ואשריך אם תבין את אשר לפניך. וזה באמת כל התורה כולה. אורייתא וקודשא בריך הוא וישראל חדו. אי אפשר להפריד ביניהם. אי אפשר לומר, אני רוצה קשר עם הבורא, אבל בלי מצוות התורה. או אני רוצה מצוות את התורה, אבל בלי קשר עם הבורא. אני רוצה את האור, אבל הבורא מפריע לי. או שאני רוצה את הנפש שלי, בלי הבורא ובלי התורה. אין דרך, אלא לצרף את שלושתם. שזה המקום שבו אני נמצא. המטרה שהיא הקשר עם הבורא, והדרך. וכולם זה דבר אחד. אחד יחיד ומיוחד. אבל אם אתה הולך בדרך, בדרך אמת, אבל אתה לא מקשר את זה לבורא, אלא רק לעצמך, ניתקת את הבורא. עשית אורייתא וישראל חדו. שמה זה ישראל? רק ללכת בדרך. אבל אתה לא מקשר את זה לבורא, אתה מקשר את זה לעצמך. מה עשית? יש פה את האדם שנקרא ישראל, ופה יש את הקדוש ברוך הוא שנקרא אינסוף, שצריך האור ללכת מפה לפה. איך? הוא חייב לבוא בשבילים של התורה, שהוא נקרא תרח או כתר, רבח פלוס שסה פלוס זין דרבנן. אבל מה אתה עושה? במקום להתקשר לקדוש ברוך הוא, מה ישראל, חלק מהם עושים, ואומרים, אתה יודע מה, אני לא מעניין אותי התורה, אני עובד רק פה. שואלים אותו, מה עם התורה? לא מעניין אותי, אני עובד רק ככה. אין אור, אתה מנותק מהקדוש ברוך הוא, הוא נותן אורות, כאלה מתחכמים יותר. אומרים, מה אני עושה? אני עובד רק ככה. אין אור, האור מגיע מפה. יש כאלה שאומרים, אני עובד ככה, אין תורה, אין איך שיעבור האור, הוא לא יכול לעבור, נתקע פה עוד פעם בקדוש ברוך הוא. ישראל לא יכול לעבוד ישירות לקדוש ברוך הוא בלי תורה. יש כאלה שוכחים את עצמם בכלל, את הנקודה הפנימית, עובדים רק לחיצוניות, זה בכלל לא בשבילהם. הם עושים את כל התורה, לכאורה כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל אין את עצמם בכלל, הם לא מערבים את הפנימיות שבהם.
שזה האדם האמיתי, גם אין שום דבר. אי אפשר לדלג על שום דבר. אי אפשר לפעול רק את חיצוניות התורה, כי היא פועלת רק על חיצוניות האדם, שזה לא האדם. אי אפשר רק לפעול את התורה כלפי הקדוש ברוך הוא, בלי האדם. אי אפשר שהאדם יפעל רק את התורה בלי הקדוש ברוך הוא. אי אפשר בלי גימל הבחינות האלה. והתבונן מאוד בדברים. ונחזור לעניין. אשר תרם ההשתלמות בעבודת השם יתברך, נראים אורייתא וקודש בריחו וישראל כמו ג' בחינות. וזה חייב לשים לב. שעיקר ההבנה שצריך להוליד מכאן, שישנם ג' דברים שאדם צריך לדאוג עליהם בדרך רוחנית. ג' דברים. אורייתא, ישראל והקדוש ברוך הוא. ופרש לנו אותם בדרך השם. וצריכים להבין איך הם נוהגים אצלנו, בעולמנו ממש. בתוך הדרך של הפעולות הגשמיות. א', אורייתא, זה נאמנות לדרך. ב', הקדוש ברוך הוא זה נאמנות למוביל הדרך. וג' זה ישראל, זה נאמנות לחברים. בלי ג' נאמנויות, מי שנאמן רק לרב, אבל לא לחברים, לא יצליח. מי שנאמן רק לחברים, אבל לא לרב, גם לא יצליח. מי שנאמן רק לעצמו, ודאי לא יצליח. חייב את ג' הדברים. נאמנות לדרך, שזה אורייתא, נאמנות למוביל הדרך, ונאמנות לחברים. את כל ג' הדברים צריך. מי שמפספס אחד מהם, פספס את הכל. זה לא שהוא יצליח חלק, הוא לא יצליח בכלל, הוא ייפלט מהכל. לכן חייב את כל ג' הדברים. וחייב לכן להבין שכל הבחינות האלה, כולם, הם דבר אחד. ואם מישהו יחזק רק צד אחד, ודאי לא ילך כשורה, ועלול ליפול מהדרך. והיות וכך, לפי ג' המדדים האלו, על האדם לבדוק את עצמו. ואלה ג' המדדים, שכל אחד ראוי שיתבונן בתוך נפשו, האם יש לי אותם. ואם יגיד בן אדם, בדקתי, אני רואה שאין לי, מה לעשות? אל תיפול לרוח למי שחלש באחד מהם, אלא שעליו להתאמץ גם למעלה מהדעת, לחזק את הצד החלש, כי נתנו לנו זמן של עבודה. אז זה אומר שהם ג' בחינות, דהיינו, שלפעמים משתוקק להשלים נשמתו, מבחינת ישראל, להשיבה לשורשה, שזה מבחינת ישראל. ולפעמים הוא לא מקשר את זה לשאר, אלא עובד רק על חלק אחד, רק על ישראל. כי כל הדרכים נראים נפרדות עד שלא מביאים אותם לקיום של דבר אחד שלם. פעם עובד על ישראל שבו. לפעמים הוא רוצה להבין דרכי השם, דרכי השם יתברך, ורזין דאורייתא, והלימוד אצלו חזק, והוא רוצה להבין טוב את הדרך. דמען, דלא ידע ציווי דמראה, איך יעבוד להם. שמי שלא יודע את ציווי המלך, איך יעבוד למלך? איך יעשה את רצון המלך? שזה בחינת אורייתא. ולפעמים משתוקק להשגת הקדוש ברוך הוא, כלומר, להידבק בו בהכרה שלמה, לחשוב רק על הקדוש ברוך הוא, מה רצוי לפניו, זה אני רוצה לעשות. ולא מעניין אותי כל הפרטים בדרך, מעניין אותי רק מה הוא רוצה, שאני רוצה להרגיש שאני עושה לו נחת רוח. כמו שאתה מרגיש את זה שאתה אוהב. ומצטער, רק אחר זה בעיקר, האם עשיתי את רצון הבורא או לא. ואינו מצטער כל כך, אז לא הבנתי את הפרטים בדרך. לא נורא.
כך אומר לעצמו. וגם אינו מצטער כל כך להשבת נשמתו לשורשה. הוא אומר, אז אני לא יענה מזה, זה לא נורא. זה לא משנה איפה אני, העיקר שהבורא יהיה שמח. כמו שהייתה תרם התלבשות בגוף. לכן, היות והדברים מזמן תיקון, תרם ההשתלמות בעבודת השם יתברך, תרם השלמות בדרך עבודה, הם נפרדים אצל האדם, ופעם עובד באורייתא, פעם בקודש בריחו, פעם בישראל, או הרבה משנותיו רק בדבר אחד, צריך לשדרג את מערכות העבודה האמיתית שלו. לכן ההולך על הקו האמיתי בהכנה לעבודת השם מחויב תמיד לבדוק את עצמו אם הוא משתוקק לגימל הבחינות הנ"ל בשווה ממש. כי סוף מעשה משתווה לתחילתו. ואם משתוקק לבחינה אחת מהם, ביותר, מבחינה ב' או ג', הרי נוטה מדרך האמת הזה, והבן זה, שהקו האמצעי חייב לכלול את כל ג' הקווים. וכמו שראינו בהתחלה, אם סוטה מהדרך, שאם מתחיל מפה, וצריך ללכת מפה, לקו ישר, פה יש את כל ג' הדרכים. ג' הדברים. קדוש ברוך הוא, ישראל והתורה. ולא משנה הסדר. כולם צריכים להיות. ואם לא הולך בדרך הזאת וסוטה, ככל שסוטה ביסודות, כך יסטה בעתיד. וברגע שסטה לצד אחד, פספס את הכל. וככל שמתרחק, יוצא יותר רחוק. לכן בהתחלה אומר, טוב, לא נורא, אני רק את המצווה הזאת יפספס. אני רק לא אתפלל, אני אשיר במקום להתפלל. לא נורא. אי אפשר. שאומר, אני רק לא עובד, אבל בשבילי, לא בשביל הבורא. אני שם חוט אדום שלא יהיה לי עין הרע כדי שאני אצליח בעסקים. גם לא אלך. חייב ללכת על הקו האמצעי. אין דרך אחרת. לפעול בחוץ כדי להשיג את הנקודה הפנימית, שלהשיג את הנקודה הפנימית זה אומר ללכת בדרכי השם יתברך כדי לעשות נחת רוח לבורא ושאני אקבל את תורו, שאני אוכל בסופו של דבר גם ליהנות מזה. לא בשביל שאני אהנה, כי כך רוצה הבורא. ורק בדרכי התורה. ואם בדרך אחרת אני יכול ליהנות, אני לא רוצה. למה? זה לא חלק מג' הדברים. זה אומר, סוף מעשה משתווה לתחילתו, ואם משתוקק לבחינה אחת מהם ביותר, מבחינה ב' או ג', הרי נוטה מדרך האמת הזה, והבן את זה, כמו שאמר בתחילת המאמר. כן מותר שנאחוז את המטרה, להשתוקק לציווי המלך, שמי שלא יודע את דרכי המלך וציוויו, שהם הרזין של התורה, איך יעבוד? הרי זה לא מונח רק בחיצוניות התורה, אלא בפנימיות התורה. ומי שלא מבין את דרכי התורה הפנימית, איך יעשה את רצון המלך, שהוא מבטיח ביותר קו הממוצע בין שלושתם. וזה סוד, פתחו לי פתח אחד של תשובה, כחודה של מחת. ואני פותח לכם פתחים שיהיו עגלות וקרונות נכנסות. פירוש, פתחו של מחת אינה לכניסה ויציאה, אלא להכניס בו חוט לתפירה ולעבודה, לחבר בין כל הפרטים לכלל. כן תשתוקק רק אחר ציווי דמרי, ציווי המלך, לעבוד עבודה. ואז אפתח לכם פתח כפתחו של אולם,
שהוא סוד שם המפורש בפסוק, ואולם חי אני, וימלא כבוד השם את כל הארץ, אמן ואמן. ויש סדר של ימין שמאל ואמצע בין שלושתם? כן, ימין זה מבחינת האמונה, שמאל זה העצמיות של האדם, באמצע זה הקדוש ברוך הוא, שהוא צריך לכלול את כולם. מה זה אמונה? א', כולם נמצאים בקו האמצעי. הימין זה הקדוש ברוך הוא, זה לא כך. הימין זה צריך להיות נפש האדם. זה משתנה אבל. אז מה שצריך לומר, שהימין הוא מבחינת הנפש, והשמאל הוא בבחינת דרכי התורה, והקו האמצעי הוא בבחינת הקדוש ברוך הוא. אבל אלה גם שמות מתחלפים. בכל מקרה אדם צריך ללכת בג' הקווים, שבכל אחד מהבחינות הוא יצטרך את ג' הקווים. גם בקדוש ברוך הוא, גם בתורה וגם בישראל. מכיוון שהאורייתא היא מקשרת בין שני הדברים, והאורייתא היא עומדת בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם, אז אם אתה מחזיק בה בצורה אמיתית, אז אתה תהיה חייב להתקשר גם לנקודה הפנימית שבך וגם לקדוש ברוך הוא. כי אם אתה מסתכל על הדרך, יש לך את ההתחלה ואת הסוף, שהקדוש, אתה צריך להגיע מעצמך לקדוש ברוך הוא דרך התורה. לכן אם התורה מקשרת בין שני הקצוות, אז תחזיק באמצע הזה שהוא מקשר בין הקדוש ברוך הוא לבין עצמך. אבל ודאי שאם מישהו ילך בדרך של האמצע הזה ויעזוב את הבורא או יעזוב את הנקודה הפנימית שבו, ולמשל יתעסק בתורה רק מבחינה חיצונית, ודאי שלא יגיע. זה רק אומרים לך שזה הנקודה שיכולה לקשר בין כולם. אבל תשים לב גם שאמר קודם שאם יעזוב את אחד מהם אז לא יצליח, שהוא חייב לעבוד בכולם ביחד. אומר אורייתא וקדושה ברוך הוא ישראל כמו ג' בחינות, שחייב לעבוד בכולם. צריך לחשוב על זה שוב, העניין של אורייתא. לפי פה האורייתא זה קו אמצעי, ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא זה קו אמצעי. צריך לראות איך לחלק את זה. אבל מה שבטוח, שצריך ללכת בג' הבחינות האלה שהם פנימיות האדם, שזה ישראל, וצריך ללכת בדרכי התורה, שזה אורייתא, וצריך לקשור את הכל למשהו שהוא אמוני לגמרי, שהוא הקדוש ברוך הוא, לסיבה הראשונית של הכל, שבלי זה אי אפשר. ולכן צריך את ג' הבחינות האלה בכל דרך ודרך שאנחנו פועלים.